אנחנו לא הגענו למגרש הזה כדי לבזבז זמן על ביתות ועל כל מיני אימונים שאנחנו במילא מכירים. מי רוצה להראות לנו ריקוד? מי יש לנו מישהו מגובה של ריקוד? אתה מראה לנו, לא? כן, אבל אני לא בטוח אצליח להבקיע את השער. לא משנה, אנחנו נלמד ממך את הריקוד. תכבושי אמרה לא תרקוד. אני מתקשה להתרכז, אחי. זה קשה מאוד פה. מחוץ לשער, קובי. הופה. אני לדה, אני לדה. יפה, זה יפה. יאללה, תום, אתה מראה לנו אחד. אבא, אני אוהב אותך! זה ריקוד כמו שאני תוכס. איזה ריקוד זה? זה לא ריקוד. ככה זה יצלי. אבל זה לא ריקוד, תום. זה לא ריקוד, אבל. תום, זה נורא יפה, אבל זה לא ריקוד. האמוציות שלי, מה, אתה תגיד לי איך לחגוג? ככה אני רוצה לחגוג. אבל באנו ללמוד ריקוד, בסדר, תעשה את זה אחרי הריקוד. איזה ללמוד, מה, אתה רואה פה כוריאוגרף? איזה ללמוד? באנו לעשות גול, מה בא לי לעשות אחרי גול? מזל שאתה שוער, אחי, מזל שאתה שוער. מרה מנקי גנגה, הורטרה מנקי גם נקה, בולה רדה בולה סנגם בוגה כנאי. תרה מנקי גנגה, הורטרה מנקי גם נקה, בולה רדה בולה סנגם בוגה כנאי. זה, אתם רואים למה הוא צריך לתקוע גולים? טוב מאוד. טוויסט אנד שאוט. מה זה? מה זה הדבר הזה? סחטן על ההיפ-הופ. מה זה היה? מה אתה רוקד, אחי? מה אתה עושה? אני בטרגדיה שהוא ישים בהם גול והוא יצטרך ככה לעשות עם הרגליים? זה סדום והמורה מבחינתי? אבי, זה בכלל היה טרגדיה, אבי מלר, אבל בסדר, אבי לא ישים גול עוד שנתיים. את משגעת